תכירו את ה-QM7. אולי אתם מכירים אותה כמערכת המנסה לתפוס את תשומת לבכם בתזכורות חשובות, אבל בעצם מדובר בתוסף למערכת האימייל, שיכול פשוט לסייע לכם לנהל משימות בדרך יעילה מכל מקום בסביבת העבודה הטבעית שלכם. היא נמצאת כאן, כאן וגם כאן. בין אם אתם רגילים לעבוד ככה וגם ככה. QM7 היא הדרך שלנו לסייע לכם לקיים את עבודתכם בצורה יעילה ופשוטה.